שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה של ערוץ טוב, לפני כל דבר אחר, חסות אחת, וזה שידור חי עם אלדד יניב, עורך הדין, שלום לך אדוני. נעלם. בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. אתם יודעים מה היה קורה אם כולם בעולם היו צופים בנו חוץ ממה שהיה קורה לנו? יכול להיות שהיחס אלינו היה שונה. אני באמת חושב כך, כי אנחנו יושבים כאן בערוץ, עסוקים בשיחות רציניות, בשיחות עומק, ומנסים לברר דברים. ועמדות מורכבות, לא קו אחד, עמדה אחת. על כן החלטנו שאנחנו נעזור ליהודי העולם בזה שאנחנו נדבר תוכניות שלנו, ואנחנו נביא אותם וננגיש אותם גם לציבור היהודי בארצות הברית ובאירופה, אבל גם לאוהדי ישראל הגויים, יש לא מעט כאלה, וחסר להם חומרים. הם ניזונים מכל מיני דברים, אנחנו חפצים שיזונו מאיתנו. ואותיי ורבותיי, זה עולה הרבה מאוד כסף, המון. אנחנו פותחים בגיוס המונים, ואנחנו מזמינים אתכם, מבקשים מכם לתרום לנו. כל אחד כמה שרוצה, כמה שחפץ, ועוד דבר קטן אחד, כל התרומה שלכם במלואה, 100% לתועלת החזית היהודית להסברה בינלאומית, זה הכותרת, זו הכותרת שלנו, ועכשיו, ותודה רבה לכם כמובן, ונמצאת איתנו איילה בן גביר, שלום לך. כן, שלום, שומע אותי? עכשיו אני שומע אותך, כן. נמצא איתנו גם אלדד, ואני רק אתחיל בשאלות ואתה תמשיך. ושאלה ראשונה, אני רוצה אותך פרשנית פוליטית, אם תסכימי. כלומר, קצת, אני מבקש להבין למה בעלך, בן גביר, השר, הוא לא נמצא בקבינט המלחמה, ולמה הוא מסכים לזה? אני לא יודעת לפרשן לך את זה, מה שנקרא מבפנים, אבל מה שאני רואה את זה די מבחוץ, יש מחנה קונספציה. שהוא במשך שנים רבות סיפר לנו שנעביר כסף לחמאס, ונהיה נחמדים אליו, וניתן לו עוד אדמה, ונאכיל אותו עוד קצת, ואז הוא יהיה בסדר. נשים אותו בצד, ניקח את המפלצת העצומה הזאת, נאכיל אותה ונדחוף אותה הצידה, והכל יהיה בסדר, נחיה בשלום. ואיתמר לא היה בקונספציה הזאת, ואיתמר לא היה חלק מהדבר הזה, והוא הבין שכשהם רוצחים, משפחה באיתמר, זה יגיע בסוף לכולם, ואסור, אסור לוותר על שום דבר כזה. אסור לומר, רגע, זה רק יהודי אחד, זה רק קטן, הם לא באמת מתכוונים, אלא צריך באמת להילחם, ובאמת לעמוד מול עזה, וכל טיל צריך להחזיר כדי שזה יהיה ברור וחד, שלא מתחילים יהודים, וגם כדי שהם לא יוכלו באמת להמשיך את מהלך ההרס וההרג, ונראה לי שמי שעדיין במחנה הקונספציה, עדיין לא לגמרי יצא, למרות שיש התעוררות עצומה בעם, ומבינים לגמרי מול מי אנחנו עומדים, עדיין יש קצת בעיה שם עם מחנה הקונספציה, שקשה להם עוד להגיד, רגע, בואו נכניס מישהו שחשב אחרת מאיתנו כל השנים, וכנראה גם צדק. עכשיו, איתמר זה לאו דווקא איתמר, בסדר? אפילו הוא בעצמו אומר, אתם לא רוצים אותי? אין דבר, תכניסו כל אחד אחר שלא היה, תכניסו את ליברמן, תכניסו כל מי שלא היה במחנה הקונספציה, וזאת באמת בעיה קשה שהמלחמה... רגע, את אמרת משהו מאוד מרתק. את אמרת שאיתמר בן גביר, זוגך, הציע את ליברמן שיהיה בקבינט? זה וואו גדול. הוא הציע בקבינט המצומצם כל אדם שלא היה חלק מהקונספציה. הבעיה שלנו עכשיו שבמחנה... וליברמן לא היה, רגע, איילה, רגע, וליברמן לא היה חלק מהקונספציה? לא. יש לו בעיות אחרות מול חרדים, יש לו דברים אחרים, אבל הוא מול הקונספציה לא. הוא תמיד אמר שצריך להרוס את החמאס בעזה, ולא לוותר, והיה כל מיני דברים כאלה. אז גם אם לא מסכימים איתו על הכל, בקטע הזה הוא היה לגמרי ידע לאן אנחנו הולכים ולאן כל המצב הזה הולך. וזה לא חייב להיות גם הוא, זה יכול להיות כל אחד אחר. קצת יראה את ההסתכלות האחרת שאומרת, רגע, תקשיבו, יש לנו פה אויבים,
וזה נחמד מאוד שאתם חושבים שאם נעביר להם עוד קצת כסף, או עוד קצת דלק, אז זה יהיה בסדר, זה לא עובד. צריך להילחם בצורה חדה, ברורה, קשה, שיהיה ברור להם במאה השנים הקרובות, שלא מתעסקים עם יהודים. לא רוצחים אותם, לא טובחים בהם, לא לוקחים אותם לשבי, לא מתעסקים עם יהודים. אין, זה אמור להיות ארץ של חמאס בצורה מוחלטת. שאלה לי. את מדברת על מחנה הקונספציה. אי אפשר להכחיש את העובדות, אלא העובדות. האם המחנה הזה כשיר? המחנה כולו. כשיר להוליך את מדינת ישראל במלחמה הנוכחית? נגיד לך, במלחמה הזאת כן נראה שהתחילה ההבנה, או לפחות התקדמה ההבנה, שצריך להילחם. שלא צריך רק לעשות מבצע מלמעלה, משהו יפה, קצת להרגיע, משהו של טיפול פנים כליל. צריך מלחמה. ועדיין אני חושבת שכדי שבאמת נוכל לנצח בצורה ברורה, צריך מישהו שלא היה במחנה הזה, שההסתכלות שלו על הכל, בסדר, אני כמובן חושבת שאיתמר יכול להיות לזה מושלם, אבל גם כל אחד אחר שראה את הדברים בצורה נכונה, עוד לפני שרצחו לנו 1400 יהודים בצורה מזעזעת בשבת השחורה. זאת אומרת, צריך שיהיה מישהו שהבין את הדברים האלה מראש, ולא עכשיו מנסה ללמוד מה הוא עושה במזרח התיכון בעצם, ואיך הדברים פה עובדים. אני מודה לך מאוד, הגברת איילה בן גביר, תודה רבה לך, שלום ולהתראות. תודה רבה, תודה לי. אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו במבצע ענק שאנחנו עושים. זה חלק מהגאווה שלי שאני יושב כאן בערוץ הזה. אמרנו לעצמנו, אנחנו לא רק מראיינים ומדברים עם אנשים, אנחנו גם רוצים לדאוג לעם היהודי בעולם, והעם היהודי בעולם מוכה וחבוט ונרדף, וגל חדש קודר ושחור של אנטישמיות סובב את העולם. אנחנו החלטנו לעזור. איך עוזרים? אנחנו מדבבים את התוכניות, הטובות שלנו. כלומר, אין אצלנו לא טובות, אבל את הכי טובות, אבל נאמר, אנחנו מדבבים, ואנחנו מספקים חומר, מחשבה, רעיונות, ואם תרצו גם חומר שצריך להשפיע גם ליהודי העולם, וגם לגויי העולם, אלה שבעדנו, או אלה שככה מתנדדים ורוצים לדעת מה קורה באמת. מה קורה באמת? אז זה אנחנו, החזית היהודית, שעוסקת בזה. אנא, אנא, צפו בסרט הפרסומת בעניין הזה, ואנחנו קוראים לכם לתרום לנו, קצת, הרבה, כל תרומה שלכם, קודש למבצע הזה. ועכשיו, הסרטון. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלע לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.